שלום לכולם, ברוכים הבאים לסרטון שבו אני אסביר לכם אני אראה לכם, כיצד להכין מלכודת במיינקראפט. היא תעבוד לרוב במולטיפלייר, אבל זה גם טוב איך קוראים לזה? לזומבים, זה באמת לרוב לזומבים. אז אתם תצטרכו שטח כזה. האביזרים, סנדסטון, 5 סנדסטון, 6 אפילו, סטיקי פיסטון 4, 1 רדסטון ו1 סטון פרשר פלייט, חובה סטון פרשר פלייט. עכשיו אם אתם בסורווייבל, לי לא היה כוח להשיג את הדברים ואני לא מצליח להתקין את המודים, אז תשתמשו גם בפיקקס. אוקיי, בואו נתחיל. שוברים 2 בלוקים למטה ושמים רדסטון. זה כל השימוש של רדסטון פה. רגע, אני אקח את הטרט. זה כל השימוש של הרדסטון, זה הכל. שמים פה פרשר פלייט. עכשיו מורידים 2 למטה, סטיקי פיסטון וסנדסטון. סטיקי פיסטון, סנדסטון. סטיקי פיסטון, סנדסטון. סטיקי פיסטון, סנדסטון. עכשיו לוקחים את זה, עושים דבר כזה על זה ואחד כאן. שוברים את זה וזה הכל בעצם, זה מוכן. עכשיו מה בעצם זה עושה? ברגע שאתם עומדים על זה, זה עלה, ואז אתם בעצם לא יכולים לצאת. למי שיש במולטיפלייר הם כן יכולו לשבור את זה, אבל אתם יכולים לחכות איפשהו פה ולהרוג אותם בזמן הזה. בתקווה שאין עליהם איזה דיימנד סטאפס או משהו, דיימנד טולס. אז לזומבים זה יעבוד מצוין, הבעיה שלרוב הם עושים דיספאון. לא נורא. אז זה בעצם המדריך. אם יש למישהו שאלה לא ברורה, אני אתן את הסקייפ שלי בדסקריפשן, למרות שנתתי כבר, לא, בעצם אני לא אתן. אני נתתי בסרטונים הקודמים שלי, נראה לי, של איך ליצור טקסטורה למיינקראפט, ובסרטון הראשון של הערוץ שלי, טקסטורה של מיינקראפט, קראתי לזה, הראיתי לכם את הטקסטורה שלי בעצם. אז תודה רבה שצפיתם, לייק, סאב, קומנד ורייט, תשתפו את זה אצל כל החברים שלכם, כל הזה, וזהו, אז יאללה ביי.